כוזרי א' א' ז' התחלנו אני באמצע אנחנו באמצע הנושא, מהו הטבע? יש כוחות טבע, פיזיקה, כימיה, וכן הלאה, הרבה כוחות שרואים שזה פועל בעולם. אז איפה ריבונו של עולם? אם הטבע פועל נוצר ריבונו של עולם? הטבע יודע לבד, נוצר בורא, הטבע הוא הבורא, הוא הפועל. איפה יש פה ריבונו של עולם? קודם דיברנו על הקושי של מלך הכוזר להבין איך ריבונו של עולם יכול להיות בקשר עם בני אדם. ריבונו של עולם שהוא רוחני עליון נשגב, איך יש קשר עם בני אדם? אדם הוא כלום. אומר לו גם נמלה היא כלום. יש קשר ריבונו של עולם עם הנמלה? אתה בטוח? אולי הנמלה פועלת לבד על פי הטבע. ומה זה הטבע? הטבע, מלך הכוזר, זה סדר הוויה. ומה זה סדר הוויה? ומי עושה סדר הוויה? נכון. כשאמרתי טבע, לא התקדמתי הרבה. כי אני מסדר את הטבע, וכו' וכו'. לכן, הטבע, אומר החבר, אתה יודע איך הוא פועל, אתה יודע את הטכניקה שלו, איך הוא עובד, אבל הטבע הוא חכם. כן, הוא יודע את כל הפיזיקה, כן, הוא מתכנן את זה. מתכנן שהטבע הוא יהיה כזה חכם. זה חכם שיתכנן, ששולט. אתה יכול לומר אם אתה רוצה. טבע. אין בעיה. אתה יכול לומר, הטבע מנהיג את העולם. אבל אתה צריך להבין שבזה רק עשית חצי מלאכה. ומי שקורא לאלה,
אשר מתקנים את החומר בחימום, בקירור. יש פה תופעות טבע שמחממות, שמקררות, שמש, קור, אתה רוצה לקרוא לטבע, לזה טבע. אין המזיק, בבקשה, אתה יכול לקרוא לזה טבע. אבל צריך להבין למה אתה מתכוון. אם שלל מהם החוכמה, אבל תבין שאין לו חוכמה, זה מכניזם, אתה לא יכול לומר. חוק הכבידה מאוד חכם, הוא למד את חוק הכבידה, זה לא כך. הוא לא חכם, כמו שאנחנו לא מבינים מה זה חכם. חכם זה מי שחושב, מנתח, מתלבט, מברר, מסכם, בודק, זה חכם. הטבע הוא חכם, חוק הכבידה הוא חכם, או זה מחשב מאוד חכם, הוא חכם. לא, הוא מתוכנת על ידי אדם חכם, הוא לא חכם. לא, הוא יודע לפתור בעיות, הוא רק פותר בעיות על פי מה שאדם שם בפנים. לא, עשינו אינטליגנציה, artificial intelligence, אינטליגנציה מלאכותית, והמחשב יודע המון המון, הוא רק יודע מה ששמו בו. המחשב יש לו כוח לברר נושאים, להרגיש, לשמוע, כן, אפשר לשים לו תוכנה שהוא עושה הי-הי, כן, יש לו נשמה, המחשב. לא, זה אין לו נשמה. לא אכפת לי שתגיד הוא מאוד חכם, מפני שתבין שזה לא חכם במובן האנושי. הכוונה שאדם שהוא מאוד חכם תכנת את המחשב, הכניס בו יכולות. אולי לעתיד לבוא יהיו מחשבים כל כך משוכללים, שידעו לייצר מחשבים, שידעו לדבר עם בני אדם, שידעו לצחוק. שטויות. לעולם לא ידעו. רומנים על רובוטים. גם רובוט אחד, רובוטית אחת, שכחתי את השם, שהיא מאוד מאוד נחמדה, זה שתהיה בריאה. זה לא נקרא חוכמה. זה נקרא ידיעה. החייל הוא בתצפית, הוא רושם. בשעה שתיים ראיתי זה ארבע ידיעות. בא הקצין, מדהים. האויב תוקף מחר בשלוש ורבע מכיוון דרום דרום מזרח. זה חוכמה. זה לנתח, לברר. למחשב יש הרבה ידיעות ששמו בפנים. אותו דבר, העולם זה מחשב. מחשב מאוד מאוד משוכלל. הגוף. איזה משוכלל, יש שריטה, נסגר, יש חיידקים, כדוריות לבנות. אבל הגוף, אין לו חוכמה. אתה רוצה להשתמש במילה טבע, בבקשה. אבל תבין שזה סדרים, זה לא חוכמה. כמו שהוא שולל מהאיש והאישה, יצירת הוולד. כאשר יתחברו, אבא ואמא יתחתנו ונוצר ולד. איזה מוכשרים ההורים האלה, תראו מה שהם יצרו, איזה בובה משוכבבת שעושה גאונים, גאונים. לא,
עשו כלום. הם לא יודעים לבנות תינוק. אלא זה תהליכים. אלא הם מן העוזרים לחומר, הוא מקבל צורת האדם. מצר הצורה איך הם עוזרים לקדוש ברוך הוא. הם שליחים של הקדוש ברוך הוא ההורים. אבל בלי הקדוש ברוך הוא הם יודעים לברוא יצור ולהזריק בו חיים. גם יבנו רובוט, זה כזה נפלא רובוט. הוא לא מגיע לקרסוליים של התינוק הקטן. אז מותר לך לומר טבע. זה לא מזיק. אבל תבין, אין לו חוכמה. הוא מתוכנת עם הורים. מותר לך לומר שההורים יצרו ולד. מזל טוב, מזל טוב. בידי שאתה מבין במה מדובר. שמי שעשה את הולד, עושה, פרו, זה החוכמה האלוקית. אבל הם עוזרים. ואל ירחוק בעיניך יראות רשמים אלוקים נכבדים כולם הזה התחתונים אשר יהיו לחומרים האלה מוכנים לקבל. יש רשמים אלוקים בעולם. הקדוש ברוך הוא לא רואים אותו בעולם, אבל רישומו ניכר, הרושם שלו ניכר, הקיבות שלו ניכרות בכל ההוויה, מן הכוכב העליון עד הנמלה. אתה שואל אותי איך ריבונו של עולם מדבר אל האדם, איך יש נבואה, איך יש תורה, ואיך הוא פועל על הנמלה שלא מאמינה בנבואה, ואין שם נביאות, ואיך הוא פועל על האדם, פועל על הנמלה, פועל על האדם, פועל גידולו, פועל נבואה. למה מוזר לך שיש רושם אלוקי בעולם הזה התחתונה? רושם, חדירה, נשמה אלוקית, פעולה אלוקית, דחיפה אלוקית. בעולם הזה התחתונה, כאשר יהיו החומרים האלה מוכנים לקבלם. הוויה כפי כוחה, ההורים, הילד, האש, שורף, הקור, מקפיא, הם גרזן ביד החוצב, הם עת ביד הכותב, הם כלי בידי השם שפועל דרך הטבע. הטבע של עצמו הוא לא יודע לעשות כלום. אם לא התביעו בו, מישהו לא מנהיג אותו כל רגע ברגע. וזהו שורש האמונה ושורש המרי. מה שהסברתי לך עכשיו, זאת הנקודה הכי עמוקה באמונה מכל הספר הזה ומכל מה שנאמר בעולם. וזה גם שורש המרי. אם אתה לא מבין את זה טוב, זה קטסטרופה. זה שיא האמונה, זה שיא הכפירה. איך אפשר להגיע לשיא הכפירה?
בזה שאני אגיד שריבונו של עולם הוא הטבע. הטבע זה אלוהים, ואלוהים זה הטבע. זה הפילוסוף שפינוזה היהודי באמסטרדם. שהקהילה החרימה אותו. כי הוא אמר דברי כפירה. הוא אמר, הטבע זה אלוהים, אלוהים זה הטבע. פן-תאיזם, פן, ביוונית הכל, תאיזם אלוה. הכל, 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 זה אלוה. למה זה כפירה? זה כפירה. שאתה לא יכול להגדיר או להגביל את ריבונו שלם בתוך הטבע. כי ריבונו שלם הוא לפני הכל. נקרא, דיברנו על זה יום חמישי בלילה. הוא אדון עולם אשר מלך בטרם כל. וכי ככלות הכל. אתה יכול, לא יכול לקלוא אותו בטבע. אז יש שתי כפירות. כפירה אחת שאומרת שהטבע פועל של עצמו ואלוהים. הטבע פה, אלוהים שם, ולא קרה זה זה. אתה מאמין באלוהים, עובד את האלוהים, מתפלל אלוהים, אבל הוא, אין לו שום קשר עם העולם בטבע. העולם פועל לבד, בלי האל. אז יש מצד אחד שורש המרי. לומר שהוא לא פועל בעולם, או שהוא העולם. לא. הוא לפני העולם, מעל העולם, הוא מתגלה בעולם. זה אמונה. מעל העולם, פועל בעולם. זה המשפט. מעל העולם, פועל בעולם. אני יכול לכפור בזה בשני אופנים. הוא מעל העולם ולא פועל בעולם, הוא פועל בעולם, והוא לא מעל העולם. כי חיברתי שתי נקודות. צריך לכפור בזה, לכפור בזה. אריסטו, הוא מעל העולם, אבל הוא לא פועל על העולם. יש חוקי טבע, למדנו אותם, באמת, הם פועלים יפה מאוד מאוד. חוקי הטבע, מדויקים, נפלים, מתאמצים, וכן הלאה. הוא מעל העולם ולא בעולם, או שהוא בתוך העולם, והוא לא מעל העולם. בעצם הוא העולם. בעצם אין אלוהים. אתה קורא לטבע אלוהים. זה יפה לקרוא לטבע אלוהים. זה מרום. אז יש הרבה אנשים ככה אומרים. יש אנשים אומרים, אלוהים מתכוונים לטבע. דבר גדול, הרמוניה גדולה, וכן הלאה. ככה, כשהם אומרים אלוהים, כוח גדול, סדר גדול, אלוהים. כשהוא אומר אלוהים, לזה הוא מתכוון. זה לא אלוהים, זה לא מישהו. זה שם שהוא נותן לטבע.
רוצה לומר, איך הטבע מלא הרמוניה, מלא סדר, נפלא. נפלא נפלא. זה הרב צודה נפגש עם ביאליק בחיפה, בית הבראה, בית החלמה. ביאליק דיבר. אמר הרב צודה, כבודו אומר, אדוני אומר, אלוהים, אלוהים, אלוהים. מה הוא מתכוון לשאול אלוהים? כוח כזה לסדר את הטבע? לא, מה כבודו חושד בי? אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב. אז זה האלוהים של שפינוזה, שהוא הטבע. דאוס סיבי נטורה. האל, כלומר הטבע. אין אל. יש האל של אריסטו. אין לו קשר עם העולם. הוא לא מתערב. הוא לא יודע. הוא לא מתעסק. זה ראינו בהתחלת ספר הכוזרים. מה יש לו זמן עם השטויות שלך? כן, מה האל? האל תשמע. אני לומד בשיעור א', וההורים שלי לא מסבל רצן. זאת אומרת, הוא רואה כל מחזור אותו דבר. הוא לא שומע, הוא לא יודע, זה לא מעניין אותו. אתה מפריע. שב בשקט, אל תפריע להם. אתה יכול לדבר, הוא לא שומע אותך. הוא לא שומע, הוא לא מתערב. אידיאלים גדולים, מחשבות גדולות, אבל לא. זה האל של אריסטו, שהוא מחוץ לעולם, ולא קשור לעולם. יש האל של שפינוזה, שהוא העולם. אז גם אין אל מי להתפלל. אני מתפלל אל הטבע. תשמע טבע. מה זה תשמע? אז זה אלילות בעצם. העמים האלילים מתפללים לטבע, מתפללים לעץ, מתפללים לשמש, מתפללים לא יודע מה לבעלי חיים, מתפללים להרמוניה הקוסמית של היקום. אבל אין שם מישהו ששומע אותך. תתפלל ישירות, לא חוק הכבידה. אין אל, יש טבע. אז אתה דיברת על טבע, טבע. טבע מילה שהמציא אריסטו, טבע. אבל זה בעברית. בעברית טבע זה כמו מטבע. אני מטביע צורה, זה טבע. אריסטו דיבר על טבע, נייצ'ר. היה צריך מילה בעברית, אז אני קורא את המילה טבע. כי זה מוטבע, כמו שזה מוטבע במטבע. זה מוטבע בתוך הדברים. אני מסכים שיש טבע. אבל החוכמה שבטבע, הנשמה של הטבע, השכל של הטבע, זה ריבונו של עולם. המחשב הזה, זה רק מה שאדם יכניס לו. הוא לא עצמאי, הוא לא יודע לחשוב לבד. נעשה מחשב כמו שוכלול שהוא יודע לכל לבד. הוא יברא מחשבים, הוא יתהלך ויוכל וישתה ויתחתן, ויקח מגדול את האדם וישתלט על העולם. אתה קורא יותר מדי מדע בניוני, בדיוני. אין לו נשמה במחשב. יש אומרים הפוך, האדם הוא מחשב.
המוח פועל על פי כל מיני חשמלים וסינפסות ונוירונים וברחוב. אדם הוא מחשב. מחשב מאוד מאוד משוכח. זה הכל. אני יכול לדעת מראש, אתה מחליט? כן. מחליט לברך ברכת המזון? כן. על פי אתה מחליט. לא יודע, מה שיש לי בראש. טוב, אם יש לי מכשיר, יש לך בראש, אני יודע מה אתה תחליט. חיסלנו את הבחירה החופשית. אז יש חוקרים בימינו, מסתכלים על האדם, על מוח האדם, וזה מין מחשב מופלא, אז אין בחירה חופשית. אני יודע שהראש של האדם הוא כמו מחשב. יש גנים וכרומוזומים וכל מיני כישורים במוח וזה, זה מאוד מעניין. אבל יש נשמה. זה שורש האמונה, שהשם פועל דרך הטבע. כי אם אני אומר שהשם לא פועל דרך הטבע, עזב אלוהים את הארץ, אריסטו. ואם אני אומר, הוא פועל בתוך הטבע, הוא הטבע! אז אין אלוהים. שפינוזה. פה אתה נופל לתהום, פה אני נופל לתהום. מה אומרים? הוא פועל דרך הטבע. היה חכם אחד, בלונדון, רבי דוד נטו, כתב ספר כוזרי שני, מעניין, כוזרי שני, מתדן כוזרי שני, להוכיח לקראים, אז היו הרבה מאוד קראים, קראים ומושפעים מקראים, שהתורה שבעל פה אמת. והוא אמר, השם יתברך בטבע, בטבע השם יתברך, הכל אחד. כעסים עצומים עליו. הוא אמר, אלוהים זה הטבע, הטבע זה אלוהים, שפינוזה, סעקות. הוא אמר, אני לא מבין. אתם לא אומרים בתפילה, משיב אורך מוריד הגשם? אז אתם אומרים שאלוהים הוא הטבע, השם השיב אורך, השם הוריד הגשם. מה שאתה קורא טבע, הגשם, הרוח, אני מסביר לכם שזה השם. שאלו את החכם צבי גם סתובב. תשובות חכם צבי. הוא עונה בתשובה. מה אתם שואלים אותי? הוא ענה לכם. השם הוא משיב אורך מוריד הגשם. הוא פועל דרך הטבע. מה, הגשם פועל לבד? או תגיד שהשם הוא הגשם? נחם סיוע צודק. הרב דוד נטו, שח כוח גדול. אז התעכבנו פה קצת, כי זה שורש האמונה. מה שיש פה? זה שורש כל האמונה שבספר הזה. וגם שורש המרי. אם אתה לא מבין טוב. אמר הכוזרי, איך יהיה שורש האמונה ושורש האמונה, הוא שורש המר? אני מבין שיש דבר שהוא אמונה ויש דבר שהוא מרי. אבל אותו דבר הוא שורש האמונה ושורש המרי. כן, כן. אם הוא מבין נכון, זה שורש האמונה. אם הוא מבין לא נכון,
זה שם משנה. אני אסביר לך. אמר החבר, כן, כי הדברים אשר מתוקנים וקבלת אותם הרשמים האלוקים אינם מיכולת בני אדם. אדם הוא לא יכול לתכנן ולחשוב איך ריבונו של עולם פועל בעולם. אתה לא יכול להבין למה השם סידר את זה ככה ולא אחרת. שני עיניים, שני נחיריים, למה לא ארבע עיניים? שניים פה, שניים אחורה, יותר נוח. למה שתי ידיים? ארבע ידיים. אפשר לעשות הרבה דברים. אפשר לקרוא ספר, ואת הזמן לסחוב ציוד. אל תשאל יותר מדי שאלות, יכול גם לעשות יד אחת ואף יד. אני לא יודע. למה 10 אצבעות? למה לא 12? 8? אני לא יודע. אלא תראה איך זה נפלא. נכון. אבל יהיו 12 גם היה נפלא. וגם 8 גם היה נפלא. אני לא יודע. הדברים אשר מתוקנים לקבלת אותם הרשמים האלוקים אינם יכולת בני אדם. הרושם האלוקי, החיות האלוקית, הפעולה האלוקית, הזרם האלוקי, זה לפי המקבלים שככה כשהוא ברא אותם. ואם ידעו עצמם לא ידעו זמניהם ומקומותיהם. ואם ידעו עצמם לא ידעו זמניהם ומקומותיהם וסיבותיהם מהכנה להם וסר בזה לחוכמה אלוקית שלמה מפורשת תכלית הפירוש מאת השם. אתה גם לא תדע למה הכוח הזה בטבע פועל ככה ולא אחרת בזמן הזה, חי כך וכך שנים, נולד לתשעה חודשים. עובדה, אני יודע שזה עובדה, אבל למה ככה? זה בגנים. אבל למה זה בגנים? מי שם את זה בגנים? וכן הלאה. ומי שהגיע אליו הדבר הזה מקים אותו בגדריו ובתנאיו בכוונה גמורה, הרי הוא מאמין. הוא מאמין שיש חוכמה אלוקית שהיא נשמת הכל ומפעילה את הכל. זה שורש האמונה. כי אם אתה חושב שהוא שם והפקיר פה, זה לא אמונה. בקל ורומר, אתה אומר שהוא בעצמו העולם, אז הוא לא קיים, אז הוא מכונה. הוא בעצמו האל, תוכנת מחשב. ומי עשה את התוכנה הזאת? תמיד היה. תמיד היה עולם עם מחשב ותוכנת מחשב. ומי שרצה להתקין דברים וקבלת אותם הרשמים ממומחיות וקש וסברות. אז יש אדם שכופר בזה, לא האל מפעיל את הכל. אז מי מפעיל את הכל? כוחות ביקום. פשידים, מלאכים, כוחות, אנרגיות, רוחניות, רוח,
רוחניות. ככה הוא ממציא. בשביל הרשמים. מה מפעיל את הכל? ממומחיות וקש סברות. הוא חושב שהוא מומחה, שהוא פילוסוף, יודע להקיש, להוכיח כל מיני סברות. כמו שימצא בספרי הצטגנינים, אסטרולוגים וחודת הרוחניות, הכוכבים על ידי תחבולות אליליות, ועשיית הטליסמאות, כל מיני קמאות, הרי הוא הממרא. לא חושב שהכוחות האלה מפעילים את היקום. אז יש ממרא שסובר ששום דבר לא מפעיל את היקום. היקום מפעיל את עצמו. יש ממרא שסובר שאלו היקום הזה. יש ממרא שסובר שיש כל מיני כוחות רוחניים שמפעילים את היקום. כמו בימינו, דתות במזרח הרחוק, אנרגיות כאלה וכאלה, וכל מיני טריקים וכל מיני אמונות תפילות וכל מיני שטויות. הוא ממרא. כל אלה לא רוצים להבין מה הנשמה הפנימית שמפעילה את המכונה הזאת, כן. אם מישהו חושב שהשם ברא את העולם, והעולם ברא את חוקי הטבע והם מפעילים את עצמם כרגע, והשם רק מתערב מדי פעם, זה ניסיון. זה מה זה? זה כפירה. כי השם לא מתערב רק מדי פעם. כל רגע ורגע הוא מתערב. יש כזה שיר עממי. לא יודעים מי כתב אותו, שנקרא עקבות וחול. הילד אומר, אבא, עד עכשיו הלכנו יחד וחול, ועכשיו שאני צריך אותך נעלמת. קודם רואים עקבות שלי הקטנות, עקבות שלך הגדולות. ובשלב מסוים רואים רק את העקבות שלך, לא עקבות שלי. שכחת אותי. אומר אבא, אתה יודע למה? לקחתי אותך לכתפיים. לכן לא רואים את העקבות שלך. דווקא לקחתי אותך לכתפיים. אז אתה יכול לומר, אתה הולך, האל הולך, מדי פעם מושיט לך יד. אבל אתה יכול לומר שהוא לוקח אותך לכתפיים כל רגע ברגע. ואתה לכתפיים ואתה אומר, אולי ראיתם איפה אבא שלי? הוא הלך. הנה הוא הולך לבד, עקיבות. הכיבות שלי נעלמו, הוא איבד אותי. אתה על הכתפיים שלו. אז כל הזמן אנחנו על הכתפיים. לא שאנחנו הולכים לבד, ומדי פעם הוא מושיט יד. אז כל אלה המציאו כל מיני כתפיים. כוכבים ואנרגיות. וקמאות וטליסמאות, ובפני שהוא מקריב קורבנות לאלים, הוא מקציר הקטורות, מקש ומסברה, המציא שזה קיים. איך אתה יודע שיש אלים? מסתבר, מה מסתבר? ואינו יודע אמיתת מה שראוי, וכמה ואיך, ובאיזה מקום, ובאיזה זמן, ומי מבני אדם, ואיך ראוי לעסוק בזה, ונסיבות רבות, יערך תאורה. הוא לא יודע איך העולם פועל,
הוא גם לא יודע איך להתנהג כדי שתבוא עליו ברכת השם. הוא ממציא תיאוריות איך העולם פועל. אני חקלאי, אני צריך יבול, לא יהיה מה לאכול, אז אני ממציא שאני מקריב לאל הזה ומוריד אנרגיה מהאל הזה ומשתמש בקמה הזה, אני אקבל אנרגיה, יצמיח את פני האדמה. אני לא מטריאליסט. מטריאליסט, אני חושב שהטבע פועל לבד. אז בכלל אני יבוליסט. אין מה לעשות, אין מי לפנות. אין יבול, כי חם, כי קר. לא, אני חושב שכן אפשר לפעול. אז אני ממציא כל מיני כוחות. הטבע הוא לא מספיק חכם. אז יש התקפת מזיקים אוכלים את היבול, אז הטבע הולך לחנות חומרי הדברה ומפזר. אז מישהו חומרני, מטריאליסט, אין מה לעשות. הטבע הוא חכם, אבל הוא לא חכם, הוא לא יוזם, הוא לא יודע לחשוב, הוא יודע לעשות ניסים. אבל אם אני אומר שכן, לא, אפשר, אפשר, אז הוא לא פונה לריבונו שלנו, הוא פונה לכל מיני כוחות. זה שורש המרי. מה השורש שלנו למטריאליסט? מה? מה אנחנו עונים למטריאליסט? הוא אומר, בסדר, זה הכל טבע, רק טבע, עונים בלי יצורים. מה אנחנו עונים למטריאליסט שאומר שאין אלוהים? זה לא הנושא של ספר הכוזרי. נקודת המוצא זה אדם שמאמין באלוהים, אבל הוא מאמין בצורה מעוותת. אתה שואל איך משכנעים מטריאליסט, מה שאמרנו כבר, איך אתה משכנע שיש בן אדם שעשה את המחשב? לא, זה מחשב שעשה את המחשב. אני יודע, ימציאו מחשב, ימציאו מחשב. מי עשה את המחשב הזה? המחשב אחר עושה. הוא בסוף מי שעשה. כל זה במקרה. כל זה תמיד היה. אין מי שמושר את החוטים. זה לא יכול להיות. אבל יש מטריאליסט שאומר כך. הוא אומר דברים מטופשים. אלא נמאס לו מהדתיים. שאומרים כל כך הרבה שטויות, שהוא בורח מהם על ידי שטות אחרת. אמונות, תפילות, אליליות וכו'. אז העולם מתלתן בין כפירה לאלילות. מטוטלת. אבל אחר כך הכפירה קצת פחות כפירה. והאילות קצת פחות אילות. מתקרב, מתקרב, מזדקר. טוב. עד כאן. היום. אנחנו באמצע. טוב.